וטוב לכם ושבוע טוב. מהדורה מוקדמת ליום ראשון עם כל ענייני היום עד השעה 7. בהמשך יתארחו כאן עורכת הדין מורן סמון ויועץ התקשורת גלעד היימן. נעסוק במסע של ראש הממשלה נתניהו בפזורה הבדואית בנגב וגם בהתבטאות של יושב ראש מרץ ניצן הורוויץ שעוררה שערה לפיה ישראל צריכה לשתף פעולה עם החקירה של האג את ישראל על פשעי מלחמה. גם יהיו כאן מומחים לענייני המלוכה הבריטית לדבר על הרעיון המסעיר הערב של מגן מרקל והנשיא הרי. אבל קודם, ישראל חוזרת לשגרה. עם ישראל חזר היום לשתות את הקפה שלו בבתי הקפה עם שולחנות וכיסאות. אז איך נראית היום הפתיחה הגדולה של המשק? הלל ביטון רוזן כתבנו, אתה נמצא שם בחוץ עם הסועדים. שלום ליטל, ערב טוב. כן, אנחנו נמצאים כאן במתחם התחנה בירושלים. לאחר כ5 חודשים, גם המסעדות וגם בתי הקפה חוזרים עד עד לשגרה. אנחנו יכולים לדווח על עומס די גדול שנרשם בהרבה מאוד מסעדות, גם בירושלים, גם בתל אביב, וגם כמובן בפריפריה. ובדיוק על כן הגענו לשוחח, איתנו נמצא בר ידיד, הבעלים של סטיישן 9 בירושלים. שלום. אהלן, מה נשמע? אז אתם מתרגשים לחזור לשגרה אחרי הרבה מאוד זמן. האמת שמתרגשים מאוד, אמנם החזרה מאוד מאוד קשה, הרבה יותר ממה שציפינו. כמו שבטח דובר הרבה, אין עובדים, אף אחד לא רוצה לבוא לעבוד, כולם מציבים תנאי לעבוד בשחור ואף אחד לא רוצה להיכנס. מה זאת אומרת מציבים תנאי לעבוד בשחור? תספר לנו על הקושי הזה. הם בעצם אומרים לך, אנחנו לא מוכנים להפסיק את החל"ת, אנחנו עסוקים בכל מיני דברים, יש לנו משכורת קבועה שאנחנו מקבלים מהמדינה, ובעצם אם אתה רוצה אני יכול לבוא לעזור לך כשיהיה לי מתאים, כמובן בלי תלוש, בשחור, מה שאנחנו לא רוצים שיקרה, אנחנו לא מוכנים לקבל את זה, זה פשוט מעכב את הפתיחה. כן, כמובן מדובר על עבירה על החוק, אבל אתה אומר גם עובדים ותיקים שאתה רוצה להחזיר למעשה פשוט מסרבים, נוח להם להישאר בבית, ואם הם כבר מוכנים אז זה רק בנוסף לתשלום שהם מקבלים מהמדינה, בעצם לעבור על החוק, זה מה שהם מבקשים בכדי לחזור. בדיוק, זה בדיוק מה שקורה, ובגלל זה כמו שאתה רואה המסעדה כרגע מוכנה לפתיחה, אנחנו עדיין לא פתחנו, אנחנו דחינו את הכל למחר, פשוט אין לנו את האפשרות, אין לנו, לא רוצים לעשות לעצמנו בושות על היום הראשון ולעבוד עם צוות מצומצם באופן יחסי למה שאנחנו צריכים. כמה הצוות עובדים היה לך לפני שסגרתם? במצבה צריך להיות לי בסביבות ה-50 עד 60 עובדים, כרגע יש לי סך הכל בערך 15 אנשים, הם עובדים על זה, מגייסים בכל הכוח, מפרסמים. זאת אומרת, אתה כרגע על 20% ואתה פשוט לא מצליח לגייס עובדים. בדיוק ככה, ממש. יש עוד בעלי מסעדות שנמצאים במצב שלך? כולם, פשוט כולם. אנחנו חברים כולנו, כל בעלי המסעדות, אנחנו מדברים בינינו, כולם, וזה לא רק במסעדות, זה בכל העסקים. הבנתי שאפילו זרה במצוקה ענקית מאנשים, פשוט אסון. יפה, בוא נסיים במשהו חיובי. עם ישראל, בכל זאת אני בטוח שהתגעגעתם אליו, מה מחכה לו בימים הקרובים אצלכם? ינות, סוף סוף, קוקטיילים, לאכול בצלחות, שזה הדבר שהכי הכי רצינו, מוזיקה, יהיה פה תקליטן ביום חמישי, יהיה פה מסיבה, יהיה פה שמח, כמובן. חוזרים לחיים, בר ידיד, הבעלים של סטיישן 9, תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה רבה, שיהיה לכם. ליטל, בהחלט דברים מעניינים, והדברים הללו הם לא חריגים ממה שאנחנו ככה כן. מצליחים להבין פה מבעלי המסעדות. הצעירים לא רוצים לחזור לעבוד, טוב להם בחל"ת. כן. בהחלט מעניין, אנחנו נמשיך ונחקור את הנושא. כן, סוגיה בהחלט מטרידה. הלל ביטון רוזן, תודה רבה. תודה. עוברים עכשיו אליך, ארז צדוק, פרשננו הכלכלי. אתה כאמור שומע את הטרוניות האלו של בעלי המסעדות. אנשים לא רוצים לבוא לעבודה, מאוד נוח להם בחל"ת. אז מצד אחד, האם לברך על פתיחתו של המשק, למרות הקורונה והקשיים, או שהשמחה עוד מוקדמת? מה שאותו בחור אומר, הוא נכון, הוא נכון חלקית, זאת אומרת, זה לא שכולם נמצאים באותה בעיה. אני ביקרתי היום במספר עסקים ומסעדות שנפתחו עם עובדים והכל, אבל הבעיה קיימת. הבעיה בהחלט קיימת. שר האוצר רצה להתייחס אליה, לפתור אותה, ליצור אמצעים מעודדי תעסוקה. קשה מאוד בממשלה פריטטית כשצד אחד מתבצר בעמדותה ולא נותן להעביר כלום בטענות של כלכלת בחירות לעשות דברים כאלה. קשה גם כשהיועץ המשפטי לממשלה מתערב בכל ההחלטות. אני מאוד מקווה שזה יבוא על פתרונו. אני חושב שהמעסיקים צריכים להגיד לעובדים,
צריך להגיד לעובדים חוצפנים אפילו, שבאים ואומרים, אני רוצה בשחור, אחרת אני לא בא, צריך להגיד להם, אדוני, אם אתה לא בא עכשיו, אתה לא תבוא גם אחר כך. כי אחר כך כולם ירצו לבוא, אני אבחר את מי שרצה לבוא בכל מקרה, ולא את מי שרוצה לבוא רק בדיעבד. זה מה שהמעסיקים צריכים להגיד לעובדים ועובדים. מהאבטלה בעצם אמורים להסתיים באזור יוני, נכון? או החלת המוארך הזה. כן. כן. בסוף יוני זה צריך להסתיים. יש דיונים לגבי מה עושים אחרי יוני. האם ימשיכו את החלט ודמי אבטלה רק בסקטורים בעייתיים? האם ימשיכו את זה תוך חובת התייצבות ומי שמסרב לקבל עבודה לא יקבל? יש דיונים, אבל את ההחלטות האלה כנראה שכבר הממשלה הבאה תצטרך לקבל, או ממשלת המעבר אחרי הבחירות, כי כנראה שגם ממשלה חדשה ייקח לה זמן לקום לפי המפה הפוליטית שאנחנו רואים. בכל מקרה, נחזור לכלכלה, אני לפחות מציע לאנשים, תיקחו עכשיו עבודה, אחר כך אתם עלולים להצטער על זה. מי שמתרגל לעבוד עם מעט עובדים לא ימהר להעסיק עובדים נוספים. נכון. מי שלא ימצא עבודה עכשיו והתפנק עוד חודשיים שלושה, עלול לא למצוא עבודה זמן רב אחר כך, וחבל מאוד. כן, ממש ככה, ובאמת הפינוק הזה נמשך כבר יותר מדי זמן, ובמקביל לפתיחת המשק, האוצר מפרסם היום את נתוני הגירעון לינואר-פברואר השנה, עוד 11 מיליארד שקלים נוספו לגירעון הקורונה. נסה להסביר לנו, ארז, מה המשמעות של המספרים האלו נכון. עבורנו, הציבור? כן, מספיק שנגיד שה-11 מיליארד שקלים האלה בינואר-פברואר, אפשר לשוות אותם לעודף של 2.6 מיליארד שקלים בינואר, פברואר, אשתקד לפני הקורונה. זאת אומרת, היינו בכלכלה שמייצרת עודף תקציבי בחודשים מסוימים, בתקופות מסוימות. אנחנו עכשיו בגירעון עצום. סך כל הגירעון, אנחנו מדברים על 174 מיליארד שקלים, 12.4% מהתוצר. אם את זוכרת בזמנו, כשדיברנו על 2% ומשהו, ועלינו ל3%, היו צעקות ודרמות, ואנחנו ב-12.4%. זה תוצר, זה גירעון עצום שלא יכולנו לחלום עליו אם לא הייתה את הקורונה. כן. כולם מסתמכים על זה שכל העולם בגירעונות כאלה, ולכן כאילו זה פחות נורא. זה כן נורא, הממשלות הבאות יידרשו לזה, יידרשו להוריד את החובות, להקטין את הגרעון, זה לא יהיה פשוט. צריכה פה לקום ממשלה אחראית שיודעת לתפקד גם, כן. ושיודעת לנהל כלכלה. כן, הולכת להיות פה שנה לא פשוטה, ארז, תודה כן. רבה לך, ואנחנו עוברים תודה. עכשיו לך רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, שלום ערב טוב. שלום, ערב טוב ליטל. כן, אז לצד הצהלות ופתיחת המשק, באמת עם ישראל התגעגע לקפה שלו, לבתי הקפה, למסעדות, לשולחנות, לצלחות, אבל כמה מודאגים במשרד הבריאות מהפתיחה המהירה הזו של המשק? כן, מודאגים מאוד. אנחנו יוצאים מסגר שלישי, בפעימה השלישית שלו ליטל, אבל אנחנו לא סיימנו עם הגל השלישי. אנחנו אלפי מומתים חדשים ביום, נכון, ביום האחרון כ-2,000, עדיין עשרות במצטבר של מתים, רק בסוף השבוע כמעט 30 מתים בישראל מקורונה, ואפילו עלייה קטנה במספר החולים הקשים, בהמשך לירידה מבורכת, מתמשכת במספרים שלהם. כן. משרד הבריאות מודאג ליטל, כי עד עכשיו, ביציאות מהסגר הראשון והשני, אחרי מעט מאוד זמן, הייתה הפרה המונית גדולה מאוד, כמעט בכל המקומות של ההוראות, וכולם מקווים שזה לא יחזור שוב. כן, ואולי כמו שאמרת, נקודת האור היא לפחות הירידה הזו שאנחנו רואים בתחלואה, מה שלא ראינו בשבוע שעבר. נכון, ירידה בתחלואה, תמיד יום ראשון הוא לא יום לראות בו את המגמה של הירידה, אבל אנחנו בהמשך של ירידה עקבית איטית בנתוני התמותה והתחלואה בישראל מקורונה, ירידה מבורכת, אבל אסור שהפתיחה הזאת, גם אם היא כמובן נגיד מבורכת וכולם כל כך חיכו לה, אסור שהיא תהפוך להיות מסוכנת כמו שכבר קרה פעמיים. ולמרות שאנחנו במצב אחר, כי כבר כל כך הרבה מיליוני ישראלים מחוסנים, עדיין אנחנו בסיכון מאוד גדול כמדינה,
וכך גם חושבים בכירים במשרד הבריאות. כן, ונקווה באמת שהציבור ימשיך להישמע להוראות ולא ייתן לנו איזושהי תחושה שהחיים חזרו לגמרי למסלולם. כן, של שעננות, כן. של שעננות, כן. רן רזניק, תודה רבה לך, תודה. תודה. לעניין הבא, היום אישר בית המשפט הצבאי את הסדר הטיעון שמקל באופן מופרז עם אחד המחבלים שהיה מעורב בביצוע הפיגוע שבו נרצחה רינה שנר בזכרונה לברכה, 20 חודשי מאסר. זה הכל. שריה הרוש, כתב ההתיישבות, אתה עם הפרטים. כן, בעצם המחבל ידע על הפיגוע ולא דיווח, המחבל חלד קוואד, כמו שאמרת, בית הדין הצבאי מאשר את עסקת הטיעון וגוזר עליו 20 חודשי מאסר. בנוסף לזה מפעיל בית הדין 4 חודשי מאסר שהיו לו על תנאי, ובכך ירצה סך הכל 24 חודשי מאסר, מה שאומר שבחודשים הקרובים כבר הוא יוכל להשתחרר. נזכיר, הפיגוע שהראה לפני כשנה וחצי בו נרצחה רינה שנרב ואביה ואחיה נפצעו בפיגוע, אומר בעצם בית המשפט אמירה מקלה, מחבל שידע על הפיגוע, יכל למנוע את הפיגוע, לא דיווח, וזה בעצם העונש הקל שנגזר עליו. איך אתה מסביר את העונש הקל הזה, או איך בית המשפט מסביר את העונש המקל הזה? באיזו המטלה? בית המשפט מסביר שמדובר באירוע מורכב מאוד. יש לציין שבית המשפט אומרים, הוא לא לקח חלק בידיים, אלא הוא רק ידע ולא דיווח, ולכן העונש הקל, אנחנו ראינו שגם החיילים וגם המשטרה וגם השבק עבדו קשה ועצרו בעקבות הפיגוע הזה סביבות 50 חשודים, בזה אחר זה כולם משתחררים עם עונש קטן במיוחד. באמת בחודשים הקרובים אותו מחבל יוכל למצוא את עצמו מחוץ לכותלי בית הכלא ויוכל ללכת אולי לתכנן בעצמו, אולי גם לבצע בעצמו פיגוע. מביש, פשוט מביש. שריה הרוש, תודה רבה. תודה. צהל השלים בסוף השבוע את בניית המכשול התת-קרקעי שחפור עשרות מטרים מתחת לאדמה לאורך כל רצועת עזה. קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, אתה עם הפרטים? כן, בשורה, אחרי כמעט 6.5 שנים עם סיומו של מבצע צוק איתן, כאשר גאולת הכותרת או ליבת הנושא של צוק איתן היה סיפור המנהרות, משלים בסוף השבוע צהל את כל המכשול התת-קרקעי. אנחנו מדברים על 65 קילומטרים, עלות של למעלה משני מיליארד שקלים. עדיין ישנו חלק בחלק העילי של המכשול הזה שעדיין לא הושלם, 19% עדיין לא הושלמו, זה יושלם בתקופה הקרובה. אבל אם אפשר לדבר על סיפור המנהרות, אפשר לומר שהסיפור הזה לפחות של המנהרות ושל החדירה או ניסיונות החדירה התת-קרקעי הם מאחורינו, הסיפור הזה וכל הסיפור של המנהרות. בצהל גם אומרים לנו בצורה מפורשת שכל היכולות של החמאס נשללות. זה לא שעכשיו אנחנו נמצא מנהרה כזו ואחרת באופן אקראי. מה זה אומר כל היכולות של החמאס נשללות? זה אומר שאין להם שום תוואי חדירה מתחת לפני הקרקע לישראל? נכון, זאת אומרת שאנחנו יודעים היום לעקוב מבחינה טכנולוגית אחרי כל חפירה, וגם אם הם מתחילים עכשיו חפירה במרחק של 200, 300 או 400 מטרים מגדר המערכת, מדינת ישראל, היכולות הטכנולוגיות של הצבא ומערכת הביטחון הם כאלו שברגע שמתחילה חפירה או ברגע שנעשית איזושהי חפירה במרחב הזה, היכולות הטכנולוגיות האדירות שהושקעו שם הם יתריעו בפני כל הסנסורים, בפני כל המערכת, בפני כל העומדים מאחוריה. עדיין נשארה כאמור פרצה של 19% של החלק העילי שגם הם יושלמו בקרוב, אבל זה לא אומר שהחמאס ויתר על ניסיונותיו לבצע פיגוע כזה ואחר, ולכן בפיקוד הדרום גם בשבוע שעבר ערכו תרגיל גדול ורחב היקף, קפיץ דרוך שמו, שאומר מי שהיה גם בשבוע שעבר יכולה ספינה תמימה לשוט במימי עזה, בסופו של דבר צהל עקב אחריה, זיהה אותה, פוצץ אותה, אבל זה יכול היה גם להיגמר בצורה אחרת לחלוטין. לכן הניסיונות של הצבא הם כל הזמן להיות מוכנים. מצד שני, אבל בשורה בהחלט גדולה ומושלמת עם השלמת כל המערך של המכשול התת-קרקעי. כן, לא פחות מימדים. קובי פינקלר, תודה רבה. תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, ממש כאן מחוץ האולפן. עושים מתיחות, יועץ התקשורת גלעד היימן ועורכת הדין מורן סמון. אל תלכו לשום מקום, כבר חוזרים.
חזרנו ויש המון עניינים לפנינו, אבל לפני שנצלול לעניינים, נאמר ערב טוב ליועץ התקשורת גלעד היימן, ולעורכת הדין מורן סמון, מומחית לדיני משפחה, מה שלומכם? בסדר גמור, תודה. אתם כבר הספקתם לשתות קפה על הבוקר באיזה בית קפה? כן, כן, הספקנו ששאלו אותנו אם לשבת או לקחת. אמרתי לשבת, זו הייתה תחושה מדהימה, אתה פשוט... מדע בדיוני ממש, מדהים, נכון? מדהים, מדהים, לשבת בפלאפל, וואלה. מה איתך, מורן? אני מחכה לעשות את זה אחרי התוכנית, כי כל הבוקר הייתי בבתי משפט, אז שם תמיד עומדים כששותים את הקפה. כן, חודשים על גבי חודשים, כבר שכחתי מה זה. חוויה, חוויה, תנסי. לשבת עם בדעת שולחן, עם כיסא, עם צלחות, עם כוסות. נורא מרגש בעיניי, באמת, אני כל כך רוצה לשתות את הקפה, או יין על הבר, אחד משניים. כן, לגמרי. אז יאללה, בואו נצלול לענייני היום. אנחנו שמחים לראותך אצלנו ביישוב תראבין. שמחים מאוד שהגעת אלינו. ראש הממשלה, ברוך הבא, ברוך הבא. כן, נתניהו, מה שנקרא, מתחיל את הקמפיין. ראש הממשלה מבקר היום ברהט, בתראבין. מכניס אנרגיות במגזר הבדואי. שמענו שם לאורך כל היום הוא מעלה לייבים לפייסבוק. מה אתם אומרים? זה יעבוד לו? גילה, אתה רוצה להתחיל או שאני אתחיל? כי אני חושבת שביבי תמיד נמצא שבעה צעדים לפני כולם. אתם תראו עכשיו, כולם מנסים להדביק אותו גם עם הקול הערבי. אני חושבת שאם יש תקופה שצריכים להצביע בנימין נתניהו, זה עכשיו, כי סוף סוף לא רק שיש הבטחות, אלא הבטחות ממוסמכות שהולכות לקבל גם... הבטחות ממוסמכות, אהבתי. כן, כן, זה לא סתם... אחת השנה הוא נותן הבטחות להיאבק באלימות בחברה הערבית. ולכן... עכשיו זה ממוסמך, יפה. בואו נאמר את האמת, בינינו זה נורא מצחיק. כי אם המפלגות השמאלניות לא היו, השמאליות לא היו כל כך עסוקות בלהפיל את נתניהו, הן היו מצטרפות לתהליך הזה ומברכות על התהליך הזה, ואומרות, יא, איזה יופי נכון. שסוף סוף רוצים למגר את האלימות. אבל אנחנו שמים לב שרק לא נתניהו גובר על כל אינטרס, גם האינטרסים החברתיים של המפלגות השמאל, ולכן... זה בדיוק הזמן להתחיל. מורן, קודם כל, יפה מאוד שהוא סוף כל סוף אחרי 11 שנה רוצה להיאבק באלימות בחברה הערבית, שרק גדלה במאות אחוזים באותם 11 שנה. א', אני חושב שזה דבר נחמד שהוא מגיע לבדואים, שהוא מגיע לערבים, שזהו, שזה לא ערבים נוהרים, אלא אני נוהר לערבים וזה טוב וזה יפה. אבל להגיד שאני חושב שזה, להגיד שההבטחות שלו עכשיו ממוסמכות, נו באמת, נתניהו כבר הבטיח במסמך 20,000 פעם. אני חושב שבסופו של דבר אולי הוא ישיג יותר קולות בחברה הערבית משהו השיג פעם שעברה, אבל עדיין אנחנו מדברים על מספרים מאוד נמוכים. אם הוא יגרד את המנדט, אז מצבו יהיה טוב, כי בסופו של דבר הערבים מבינים מה היה פה 11 שנה. מבינים שהוא די לא שם עליהם 11 שנה. כי הם מבינים ש11 שנה מפלגות השמאל דיברו, הוא היה בשלטון, לא השמאל. ולא עשו שום דבר. אבל הוא היה בשלטון. לא רלוונטי. מה לא? לא רלוונטי. הם לא השפיעו על שום דבר במדינה בגלל שהם לא היו בשלטון. למפלגות השמאל בכלל לא הייתה השפעה, בכלל. לא הייתה להם השפעה, לא קרובה לזה שהייתה לשלטון. זה לומר את זה עכשיו לפני הבחירות. אז אתה יודע מה? אולי צריך להשאיר אותם. אולי כדאי שככה נתניהו יהיה באופוזיציה, הוא ישפיע יותר באופוזיציה. גם אז הם לא עזרו וגם אחרים לא יעזרו. גלעד, אבל אני רוצה לשאול אותך, כי אמרה פה מורן ובצדק, מפלגות השמאל צריכות לברך על העובדה שפתאום נתניהו מתקרב למגזר הערבי, ואתה הזכרת את בחירות 2015, כשהוא אמר שהערבים נוהרים לקלפיות. תראה איזה שיפטינג. נכון. איזה שיפטינג, איזה שליחת יד. נתניהו מצטלם היום. מוזר לי מאוד, אבל... עם מנהיגי השבטים, אולי אתם בשמאל אמורים לברך על זה, לא? כשנתניהו לא מתגזען על הערבים, אני מברך. אבל מוזר מאוד, מוזר מאוד שזה מגיע חודשיים לפני... זאת אומרת, זה עכשיו שבועיים, זה התחיל חודש, חודש וחצי, חודשיים לפני הבחירות. איפה הוא היה כל הזמן הזה? למה פתאום הערבים חשובים רק כשמגיעות בחירות? מה זאת אומרת? אין לי תשובה לזה. אי אפשר לרצות שמאלנים, זה פשוט מדהים. אתה מביא להם שלום, זה לא בסדר, כי זה לא מספיק שלום. השאלה היא מורן אם הוא ירצה את הערבים. אתה מוכן להקציב תקציבים כדי למגר את האלימות במגזר הערבי? לא. זה פופוליסטי, הוא לא שני. ואי אפשר לרצות. כמות הערבים שנרצחו באלימות, אבל גילד, אתה שואל איפה הליכוד... במאות אחוזים בתקופה של נתניהו. גילד, אם תרשה לי קצת עובדות, אתה שואל איפה היה הליכוד. הליכוד הקים 9 תחנות משטרה במגזר הערבי. הליכוד תקצב את התקציב הכי גדול למגזר הערבי מאז הממשלות בעשור האחרון. מה... העובדות מדברות בעד עצמן. נכון, יש עובדות. נכון, עוד יש בעיות של אלימות, נכון, המצב לא מושלם. אף אחד לא מתעלם מתוכנית החומש שנתניהו הוביל, דרך אגב, חלקים ממנה. בסופו של דבר לא הועברו, אבל הועברו חלקים וזה טוב וזה חשוב. אבל גם אף אחד לא מתעלם מהעלייה של באמת מאות אחוזים במספר הנרצחים, במספר הנפגעים מאלימות ב-11 השנים האחרונות. אז אם אנחנו מדברים על עובדות, בואו נדבר פשוט על כל העובדות. אז בואו נראה את הדברים שאמרו היום שם, את הדברים שקרו היום, אם דיברנו על אלימות במגזר הערבי, בואו נראה את הציוץ הבא.
של אסף גיבור. כן, אסף גיבור מעלה את מה שקרה אתמול בלילה, ירו על סגן ראש עיריית קלנסווה, ממש אפשר לומר כמה שעות אחרי שהייתה הפגנה מאוד גדולה באום אל-פחם נגד האלימות במגזר הערבי, ושוב אנחנו רואים שם אירועים כאלה. חבל, לא? חבל מאוד. אני חושבת שזה יהיה מבורך. חבל מאוד שיש אלימות משתוללת בחברה הערבית, וצריך להיאבק בה, נכון? לגמרי, ואני חושבת שזה באמת לא עניין של ימין ושמאל. עצם זה שמתקצבים את זה וצריך לטפל באלימות, זה בסופו של דבר הדבר הכי טוב גם בשבילנו. לא משנה אם זה ערבים או יהודים, צריך למגר את האלימות. דרך אגב, הבעיה שהייתה הרבה מאוד זמן, זה אמרו, אם זה לא מגיע אלינו, אם זה לא יוצא מגבולות היישובים הערביים, אז זה פחות מעניין אותנו כמדינה. אז זהו שלא, וזה גם יוצא, וזה גם נשאר, וזה גם פוגע, וצריך לטפל בזה. כן, ונשלח גם רפואה שלמה לסגן ראש עיריית קלנסווה, כי הוא פצוע קשה, אבל בואו נעבור לעניין הבא. בעד לשתף פעולה עם בית הדין, ולא לנסות לנגח את בית הדין. מה דעתך על ההחלטה? לא מה צריך לעשות. מה דעתך על ההחלטה שלהם? אני חושב שלהחלטה הזאת היה מקום. לצערי, אני אומר את זה בצער גדול, להחלטה הזאת היה מקום. אני לא רוצה שישראל תעמוד במצבים האלה. אני לא רוצה שיגישו נגד ישראל הליכים בכל מיני בתי משפט. אבל ישראל גם צריכה לשאול את עצמה, מה היא עושה כדי למנוע את זה? אתה חושב שישראל לא הייתה צריכה להתגונן בצוק איתן? לא, אני חושב שלמשל ישראל לא הייתה צריכה לבנות התנחלויות כמו שהיא בונה. ההתנחלויות תשים בצד. אני שואלת על טילים שנורים מעזה, או צעדות על הגדר. אבל על זה גם ההחלטה בהג. על ההתנחלויות צריך להגיד את זה. כן, יושב ראש מרץ ברעיון אתמול לאילה חסון באמירה שמעוררת סערה, הוא אומר שישראל צריכה לשתף פעולה עם החקירה של בית הדין הפלילי בהאג, וגם לא חוסך ביקורת כמובן על הימין, מוסיף היום קצת דלק למדורה כשהוא אומר שמי שגורר אותנו לחקירה הם נתניהו והימין המתנחלי. זמן בחירות מושלם בשביל מרץ. קודם כל, אפשר, צריך לדבר אחד שנהיה אבל כנים. אנחנו יודעים שאנחנו בונים בהתנחלויות בניגוד לחוק הבינלאומי. אבל איך זה קשור מגיע, עכשיו להג? אבל אם אז מגיע להג ואומר, אתם פועלים בניגוד לחוק הבינלאומי. מפה ועד לחקור את זה על הפישה מלחמה. זה לא הנושא שההג הולכת לנסות ולהגיד. זה גם אחד הנושאים שההג הולכת. לא, זה ממש לא. אני לא אומר שצריך, אני לא בעד לחקור. אבל צריך גם להגיד, להיות כנים עם עצמנו ולהגיד, אם אנחנו פועלים בניגוד לחוק הבינלאומי, מתישהו סביר שהחוק הבינלאומי יבוא ויגיד, זה לא בסדר מה שאתם עושים. אז בוא נהיה כנים, אם עד עכשיו עוד היה סיכוי קטן, קטן, קטן למרץ לעבור את אחוז חסימה, בא ניצן הורוביץ, סגר את ארון הקבורה עם מסמרים חזק חזק ואמר, no more מרץ for you, וזה אומר שמפלגת שלום. אנחנו מדברים על מרץ. אנחנו מדברים על מרץ. שבמרץ נעלמת לה מהבחירות האלה, ולצערי הרב, אני אומרת בכנות, כי פעם הסתכלתי עליה כחברה חברתית, חברה של שלום, מפלגה של שלום ומפלגה של חברה, שעסוקה בלקדם נושאים של קשישים ועוני וניצולי שואה, ומזה היא הפכה להיות מפלגה מעיקה, מלאה בשנאה ומרמור, ששום דבר לא מרצה אותם, ואת האמת, העובדה שמוכנים למכור את ישראל כדי לקושש עוד כמה קולות, אומרת שכל אלה שהתכוונו לבחור במרץ, תעשו אחורה פני, תעשו לעצמך. אוקיי, עכשיו רגע, מורן, לפני אחורה פני, בואו נדבר על משהו אחד. דיברת עכשיו על זה שחשבת שמרץ היא עוזרת לקשישים, אחלה, יפה. את יודעת מה? יש הרבה מאוד מפלגות שעוזרות לקשישים. לא, אל תדעי. לא, אל תדעי לך לכיבור. אין הרבה מאוד מפלגות שמדברות על הנושא המדיני, שמדברות על הכיבוש, שמדברות על הדברים האלה. רגע, גלעד, אתה מדבר על הקשישים, אתה מרדים לי פה את הדיון. רגע. לא קשישים. אבל אני רוצה דווקא להתחיל אותך ולהגיד לך שיאיר גולן היום מסתייג מהדברים של ניצן הורוביץ, מי שהיה סגן הרמטכ"ל. כי גם הוא מזהה תהליכים. הוא סוג של לוקח אחורה, אולי גם הוא נבהל ממה שזלו לעשות במפלגה שלו. יאיר גולן לרגע אחד לא אומר שמדינת ישראל צריכה להמשיך לבנות בהתנחלויות. לרגע אחד יאיר גולן לא אומר שמדינת ישראל צריכה להמשיך לספח. לרגע אחד הוא לא אומר שצריך להמשיך לכבוש. כן, הוא חושב כמו זה שלא נכון להתבסס על מוסדות בינלאומיים. טוב שכך. אבל זה שישראל והפלסטינים צריכים לסגור את העניינים ביניהם ולגמור את הכיבוש ולעשות שתי מדינות, יאללה, שיעשו. אבל זה האינטרס של השמאל להגיד שיש לנו פה בגץ חזק, שיש פה מערכת משפטית חזקה שמבקרת את צהל כל הזמן, שצהל יוצא מגדרו כדי לעמוד בדינים הבינלאומיים המאוד מאוד מחמירים. אז או שאתם מאמינים שיש כאן בית משפט חזק, או שלא. אם אתם חושבים שלא, אז כנראה שהחקירה של האגר מוצדקת. יאיר גולן נותן לך את התשובה.
יש הרבה דברים לא טובים שמתרחשים ברגעים אלה בשטחים, אבל הדרך לפתור אותם היא קודם כל לשבת עם הפלסטינים ולייצר מסע ומתן שייצור שתי מדינות. אני חושבת שבכלל השיח הוא כל כך שונה בעניין הזה, מכיוון שבתפיסה שלי, אם יש לשמאל, הקיצוני במיוחד, בעיה עם ראש ממשלה שמוגש נגדו כתב אישום, אני תוהה איך הם יכולים להמשיך לחיות במדינה שיוגש נגדה כתב אישום. איך זה מתקדם אותם? אז אולי נמנע את זה? אז אולי נחזור לשבת עם הפלסטינים? אולי נחזור לשבת עם הפלסטינים ולדבר איתם? ונייצר פה סוף לכיבוש והתחלה לשתי מדינות. אני חושבת שנתניהו ייצר יותר שיח מאשר השמאל אי פעם ייצר שיח, ועדיין אנשים לא מרוצים ממנו. על שיח מדיני, נתניהו? גילד, אבל נתניהו כמעט ציפה. לא משנה איזה שיח הוא מייצר, נתניהו היה שנייה אחת מלספח. עדיין השמאל עסוק בלמכור אותנו. אז הגיע טראמפ והציל אותנו מזה. כל הכבוד לטראמפ. אם היינו מקבלים נקודות על הניסיונות למכור, אני אומרת לכם, מרץ ובכלל, ניצן הורוביץ היו עומדים בראש. אני אבל חייבת גם לשאול אתכם, אם אתם לא מרגישים שפעם אחר פעם, האג, אירופה, האיחוד האירופי, נמצאים בצד הלא נכון של ההיסטוריה. כלומר, במקום לעמוד לצד המדינה שוחרת השלום, שמנסה לעשות הכל, הולכת מעל לגבול כדי לא לפגוע באזרחים חפים מפשע, מתמודדת עם ארגוני טרור בצד השני, ובסוף אנחנו חוטפים אש וכיתונות. אני חושבת שזו בדיוק הבעיה, שאין לנו היום מישהו בארצות הברית שבאמת עומד דרך אגב, בממשל ביידן גינה את החלטת בית הדין הבינלאומי, בוא נהיה, מורה. יש את זה בגינוי יותר רחב? אין את זה, זה היה גינוי מאוד ברור ומאוד חד משמעי הגינוי של ממשל ביידן. מאוד חד משמעי שהגיע אחרי כמה ימים, שנתן קודם כל התקשורת לעשות את הבלגן שהיא עשתה, יש גם עניין של טיימינג, יש עניין של התנהלות, ובוא נשים את כבודו של ביידן בצד, זה לא היה הגינוי שציפינו לו. מה רציתי להגיד? הוא אמר שזה מהלך לא ראוי, לא נכון, מהלך שהוא לא במקום, יצא נגד זה, עכשיו מה את רוצה שהוא יעשה? כן, בידיים רפות. אבל אני חושבת שבאמת אנחנו צריכים לבחון טוב טוב. אבל אני רוצה גם להגיד משהו אחר שצריך לחשוב עליו. בסוף, נכון, לא רק ההתנחלויות. היה איתו יום בינואר, אני זוכר את היום הזה, זה היה יומיים אחרי כמה ימים שזכינו באירוויזיון, כיכר רבין הייתה מלאה בחוגגים, ובגבול עזה, כן, הייתה מלחמה, נהרגו 187 אנשים. לא מדבר על זה שצריך לחקור את זה, אבל מבחינתי כישראלי, לי חשוב לדעת שאם נהרגו 187 אנשים בתוך יום אחד, אני רוצה לדעת שאני הייתי בסדר. אני רוצה שאני אחקור את זה. אני לא צריך את בית הדין הבינלאומי בהג שיחקור אותי. אבל כש-187 אנשים מתים ביום אחד, אז החובה המוסרית שלי כישראלי, זה לבדוק את זה, זה לבחון את זה, ולא כולם היו פעילי טרור. ואיך אתה מרגיש עם העובדה שבית הדין בהג מחליט לפתוח בחקירה ביוני 2014, ביום שאחרי האירוע של חטיפת שלושת הנערים, ולא לפני? אני האחרון שיצדיק את ההתנהלות של בית הדין הבינלאומי בהג. אני חושב שההתנהלות הזאת התנהלות צבועה בחלקה הגדול, לא מצדיק אותה, אבל אני ישראלי, והעובדה שאני רוצה, שלא יהיה פה כיבוש לצורך העניין, שאני רוצה שתהיה פה מדינה פלסטינית לצד מדינת ישראל, שאני לא מרגיש בנוח עם 187 אנשים מתים ביום אחד, זה בגללי כישראלי, והחובה שלי כישראלי, לדבר על זה ולבחון את זה. אני מרגישה הרבה יותר לא בנוח עם החיילים שלנו שנהרגו, ואני יכולה להגיד לך אני לא חושב שאת, מורן, עצם ההשוואה הזו היא לא במקום. סליחה? זה ניצן הורוביץ, זה היה מאוד מאוד נוח לבוא ולמר שהוא מציק את זה. לא אמרתי שאתה, אמרתי שלניצן הורוביץ היה מאוד מאוד נוח לבוא ולומר שהג צודקים וצריך לפתוח בחקירה עם אפס התייחסות לזה שהרגו לנו חיילים. אני חושב שלניצן הורוביץ היו לא מעט התייחסויות בנושאים האלה, לא צריך עכשיו התבטאות אחת לקחת אותה לכל העבר. לא אחת, זו בדיוק הבעיה שזו לא אחת. יש עוד אחת? וגם צריך לומר, אם אתה כבר מדבר על ההרוגים בעזה, לא צריך להסיר אחריות גם מחמאס שמשתמש באזרחים שלו כמגנים אנושיים ויורה מתוך אזורים מאוכלסים, אבל בואו נעבור לעניין הבא. אנחנו הגענו היום לבית המשפט בניסיון למנוע את הרצח הבא. קיווינו שבית המשפט יגיד בצורה נחרצת שכל מי שלא מונע רצח הוא שותף לרצח והוא צריך להיענש בהתאם. קיווינו שבית המשפט יחזק את ידי אנשי השבק והמשפחות שלהם, שבאמת ימים ולילות משקיעים כדי להגיע לאותם פושעים, ובסוף, בלי שאנחנו נדע, הפרקליטות הצבאית ובית המשפט בשקט בשקט משחררים אותם לחופשי, להמשיך בפעילות שמעולם לא התחרטו עליה.
כן, זאת הייתה השירה שניהם, ושנתיים מאסר זה העונש שנגזר על מי שעומדת בראש החזית העממית, ארגון הטרור שאחראי על הוצאת הפיגוע שבו נרצחה רינה שנר בזיכרונה לברכה. היום אישר בית המשפט הצבאי את הסדר הטיעון שמקל באופן מופרז עם אחד המחבלים שביצעו את הפיגוע 20 חודשי מאסר. זה הכל. טוב, בעיניי יש הבדל גדול מאוד בין שני המקרים האלה. חלדה ג'רר, חברת פרלמנט, היא אמנם בחירה בחזית העממית, לא ידעה על הפיגוע הזה, לא הייתה חלק ממנו, אני חושב שגם המאסר שלה... מה זאת אומרת לא הייתה חלק ממנו? היא לא הייתה חלק, זאת אומרת, עובדה שהיא... היא בחירה בארגון? היא בחירה בארגון שלא ידעה, דרך אגב, בית המשפט גזר עליה 20 חודשים, שמתוכם נשארו לה רק 8, מכיוון שהיא לא הייתה חלק מהפיגוע הזה. היא ידעה על הפיגוע. היא לא ידעה על הפיגוע. לא, לא, לא. היא לא ידעה על הפיגוע. היא יכולה להגיד את מחר שהיא לא ידעה. שאם בן אדם ידע ולא מנע פיגוע, צריך לשבת מבחינתי מאסר עולם. אבל זה בדיוק ההבדל בין מי שהייתה חלק מארגון שאפשר לקשר אותו איכשהו לאותם אנשים, לבין מי שידע וצריך להיות בכלא. וצריך לחשוב על ההבדל הזה, זה לא אותו מקרה. ציפיתי שיהיה לי פה דיבייט שאנחנו נריב על זה, אבל שנינו מסכימים עם העניין הזה שהוא צריך לשבת למאסר עולם. אבל מה שאותי מטריד זו דווקא האמירה של השופטת שאמרה לאימא ש... אי אפשר להרשיע אותו ביותר, כי הוא בא מחברה שבה לא מדווחים. עכשיו, אם אנחנו נתחיל לתת משקל כל כך כבד לחברה שממנה מגיע מחבל, סביר להניח שלא נרשיע אותם בשום דבר, כן. לאור ההתנהלות. זו אמירה חמורה בעיניי. כן. זו אמירה שהשופטת צריכה לחזור בה מהאמירה הזו. יותר מזה, אוזלת ידה של הפרקליטות הצבאית גם באה לידי ביטוי כאן. אני חושבת שזה היה הסדר מאוד מקל, גם, לא לעניין. גם למה פעם אחר פעם בודקים מה המצב המשפחתי לא של יודע. המחבל, לפני שהורסים את הבית, ואם הוא צריך להרוס חדר, וצריך להתחשב, ומה... באורך של הסכין. מזה. למה? זה חמור מזה. את ידעת... שבית הדין הצבאי סידר חדר מאוד מסודר למחבלים ולאורך הדין שלהם שיגיעו וימתינו לדיון, ואז עורך הדין של אותו מחבל איחר בשעה. כל עורך דין שמכיר את המטריה יודע שאיחור בשעה גורר אחריו כנס לאורך הדין או הביטול. ואחרי שזה... כולם המתינו לו. כולם המתינו כדי שעוד מעלתו יגיע. אז מה שאני באה ואומרת שכל ההתנהלות פה, היא התנהלות של התרופפות הערכים שלנו, ואנחנו צריכים לעשות חישוב מחדש של כל המסלול הזה. ואחרי זה, אחרי כל זה, אני כישראלי מרגיש מאוד מאוד לא בנוח, שבן אדם, שהוא כל האשמה שלו, שהוא למעשה נבחר ציבור מטעם החזית העממית, אבל הוא לא נבחר ציבור. לא היא, לא הוא, היא. למה אתה אומר, אבל אנחנו מדברים עליו. שדיברנו עליה בהתחלה, נכנסת לשנתיים בכלא, ללא שהיה לה שום חלק באותו פיגוע, או כל בכל פיגוע אחר. מה ההתחליות שיש לך כראש ארגון? היא לא ראש ארגון. כמי שמקדם ארגון. היא לא ראש ארגון. אתה נמצא בתפקיד לא בכיר? היא בכירה. יש לך אחריות. היא... על פי עכשיו... על פי הפרסומים, אגב, היא מי שעומדת בראש היא לא הירות. ראש החזית העממית, היא אולי בחירה בחזית העממית, זה לא משנה. העובדה היא שהיא לא הייתה חלק מהפיגוע הזה, לא הייתה חלק מפיגועים אחרים. אוקיי, את זה אנחנו לא יודעים בוודאות. אני חושב שאנחנו צריכים לתת, אנחנו צריכים לתת גם אפשרות לפוליטיקה הפלסטינית לחיות, ולא להגיד שכל דבר ישר שלך לטרור. איזה פוליטיקה מדובר פה? היא לא, פעילה טרור. מדובר פה זה בדיוק ההבדל, מורן. אבל זה ההבדל. איזו פוליטיקה. כשיש לך מרצח או אדם שיודע על רצח ולא עושה שום דבר, תתייחסי אליו ככה. כשאת לוקחת את כולם, והופכת את כולם, גם את מי שלא ידעו, לרוצחים, את בעצם עושה זילות של הרצח. נראה לך שהיה קורה איזה אירוע כזה או אחר בחזית העממית והיא לא הייתה יודעת על זה? כי לא ידעה על זה. נראה לך שהיה קורה אירוע כזה ולא היה יוצא תחת פיקודה? נראה לי שיש לנו שבק, יש לנו שבק ויש לנו צהל, שאם היו יודעים שידעה משהו, היו אומרים את זה. מכיוון שהם לא אומרים שום דבר על הידע שלה, עצם ההכנסה שלה לכלא, נראית לי בעייתית. גלעד, אתה מצד אחד אומר, אם יודעים על מישהו שמעורב ברצח, אז צריך להפעיל סנקציות. מהצד השני אתה אומר שצריך לקרוא לשלום עם הפלסטינים, אבל איך אתה יכול להגיד את זה כשאתה יודע שאבו מאזן משלם לרוצחים, משלם לשהידים, מממן משפחות של מחבלים? איך זה מתיישב בכפיפה אחת עם הקריאה שלך לשלום? יש לי הרבה בעיות עם אבו מאזן ועם ההתנהלות שלו. יש לי גם בעיות, דרך אגב, שארגון חוננו מקבל פטור ממס הכנסה פה בארץ. איך זה נקרא? איך זה קשור אחד לשני? בטח איך זה קשור. איך זה קשור? דיברתי על מימון טרור. כי ארגון חוננו מגן על רוצחים יהודים. אותו דבר. אם אנחנו דיברנו הרבה את הכל כדי להרבה את הדקה, ולא אוהב את זה, בואו נמשיך גם עם זה. במקום להתייחס לגופו של עניין, ולהתייחס לזה שיש לך את כל הבעיות עם אבו מאזן, הסתת את הדיון בצורה נוחה. לא, אני רוצה לראה, אבל אני גם מבין שאבו מאזן בעיות. להגנה על רוצחים יהודים. אין קשר בין הדברים. אין קשר? אין קשר. רוצח יהודי הוא כמו רוצח ערבי, מה דעתך על זה? יופי, מעולה שאמרת את זה. סיים. כי מכיוון שהרוצח היהודי מקבל את כל זמנו בכלא,
הייתי מאוד רוצה שאותו דבר יעשה גם הרוצח הערבי, המחבל שהרג לנו יהודים. אני יכול לתת לך הרבה דוגמאות אלה. הייתי רוצה שגם הוא יקבל את יום המכלא. דרך אגב, אני אפילו זוכר רוצח יהודי שיצא מהכלא והתראיין בערוץ 12 ואמר שהוא לא מתחרט שהוא רצח יהודי אחר. אחד. אחד. מבין כל המרצים שהיו. אחד שאני זוכר. לא לפני הרבה זמן. הסטטיסטיקה בבתי המשפט מגלה. קוראים לו יונה אברושמי. הוא לא חזר לכלא. את חושבת שאם יונה אברושמי היה ערבי, הוא לא יחזר לכלא? אני רק רוצה להגיד שבעיקרון הסטטיסטיקה מראה שיש יותר מרצחים יהודים שמקבלים עונשים חמורים יותר מאשר מחבלים ערבים. לא רק זה, החברה שלנו... בואו נשים את הדברים בפרופורציה. לא רק זה, החברה שלנו לא מוקיעה את הדבר הזה, בזמן שהשכנים שלנו מעודדים ומשלמים לאנשים שיצאו לרצוח יהודים. אבל בואו נעבור לדבר הבא. כן, אז אנחנו רואים את הציוץ הבא של יוסי יהושע מידיעות אחרונות, והוא כותב, מצטט בעצם את מפקד אגוז, ככלל לוחם באגוז שלא יודע לנצח שני אנשים בקרב מגע וחוטפים לו את הנשק, לא יכול להיות לוחם אגוז, גם בלחימה לא אקבל שבוי, אלא אם הוא חלילה הגופה, צר לי, אבל זהו סטנדרט מינימום ביחידה. את זה הוא אמר בשבוע שעבר, ועכשיו, או אתמול, מפקד יחידת אגוז מפרסם מעברה, לאחר שצוטט כמי שקורא להדיח את החייל מהיחידה, הוא אומר, לא יודע, לא קראתי להדיח את החייל, אפילו לא תחת פיקודי, יהיה תחקיר, מפקדיו יחליטו מה נכון, מה לא נכון, והוא גם מוסיף ואומר, למען הסר ספק, התקשרתי לחייל, מסרתי לו חיבוק מרחוק ברגעים קשים אלו, אמרתי לו שיתעלם מכל אלו שהדיחו אותו בשמי, כלומר הוא עשה אחורה פנה, הוא אמר שהוא לא התכוון, והוא אמר בוא נחכה לסוף התחקיר. עמדתכם. אותי לימדו בצבא שאני יורה כדי להרוג שאני בסכנת חיים. וזה מה שאני צריך לעשות, וכל עוד חייל לא נמצא בסכנת חיים, הוא עושה את הכל כדי למנוע, הוא לא יורה כדי להרוג. אני לא חושב שהחייל הזה צריך לקבל צלש, לא חושב אפילו שהוא צריך לקבל חיבוק, אבל, הוא לא היה צריך, אבל אם הוא לא היה בסכנת חיים, הוא לא היה צריך להרוג. כשבאים לחטוף נשק מחייל, אז הוא לא באמת יודע אם יהרגו אותו בעוד רגע או לא יהרגו אותו בעוד רגע, ויש לו חובה להגן על הערכים שמנחים את הלוחמים בצהל. אי אפשר לשלוח... זה מלחיץ, אני מודה שזה מלחיץ אותי בתור אימא, מכיוון שסולם הערכים בצהל השתנה בשנים האחרונות. ממצב של לוחם צריך להגן גם על עצמו וגם על הנשק שלו, והוא חותר לניצחון, אנחנו היום מקבלים חיילים שמבולבלים מכל ההנחיות, שלא באמת יודעים מה מותר להם ומה אסור להם, ולכן אנחנו גם מקבלים את כל ההתנהלות הסותרת הזו. גם מפקד אגוז, אני חושבת שאמירה פנימית יכולה להאמר בתוך הגדוד, כשהיא יוצאת החוצה ומודלפת, צריך לקחת עליה אחריות, אבל מצד שני, לא נראה לכם הגיוני שלמפקד אגוז יש את הסמכות לבוא ולומר לחיילים שלו, אנחנו מלמדים אתכם ומחנכים אתכם לערכים של חתירה לניצחון, ואתם מפה לשם אפילו בקרב מגע לא מתנהלים? זה קרב מול גנבים, אתה אמור לנצח את האויב, לא את הגנב. זה מי, מה זה מול גנבים? אתה אמור למנוע ממנו לגנוב. איך אני יודעת שבאותו רגע שהוא ייקח את הנשק, הוא לא יראה לי בחייל? אתה יכול להבטיח את זה שהוא לא יירה בחייל לגנוב. אחרי זה? אני לא יכול להבטיח כלום, אבל כנראה שהחייל לא הרגישו בסכנת חיים שם, בסופו של דבר. או שהוא היה מבולבל מרוב זה שכל הזמן אומרים לו שזה לא בסדר להגן על עצמו. כן. זה לא בסדר. וזאת טעות גדולה, כי אנחנו מתווכחים פה, אנחנו מתווכחים פה על בן אדם, שהם בכלל לא יודעים באיזה סיטואציה הוא היה, לא יודעים בכלל הוא יכול היה לראות, אבל הוא יצא מזה, הוא יצא מזה בחיים, מבחינתי זה הדבר הנכון. אוקיי. יצא מזה בחיים זה בסדר. דרך אגב, בוא נחזור לנושא האלימות בחברה הערבית. הנשק הזה עכשיו מגיע לאותם כנופיות פשע בחברה הערבית. אוקיי, בואו נעבור לעניין הבא. תגידו איך הייתם מגיבים אם הייתם יודעים שבן הזוג של אמא שלכם מכה אותה. מתעלל בה, מתעלל בה פיזית, מתעלל בה נפשית, קושר אותה למיטה, ואם היא לא צועקת לו שהוא המלך, הוא נותן לה כף על הפנים. יש שלושה נערים, בחורים, שזה קרה להם, ושמעו שזה מה שבן הזוג עושה לאימא שלהם, ולכן כתבתי את הפוסט הזה, שחשוב לי מאוד שתקראו ותצטרפו אליי למאבק, כי אני הולך להילחם בשבילהם, כי זה יכול לקרות לכל אחד מאיתנו. כן, אז שלושת ילדיה של שין גילו כי בן זוגה של אימם מכה אותה. הם החליטו לקחת את החוק לידיים ותקפו אותו. הקטטה הזו תועדה וכתב האישום הוגש נגד השלושה, ועכשיו הם מסבירים, באנו להגן על אימא שלנו. אני יכולה להגיד שמבחינה אישית ליבי יוצא אליהם. באמת, גם אני הייתי רוצה שהבן שלי יגן עליהם חס וחלילה מי שיבוא לפגוע בי. אבל אנחנו מדברים פה על, מבחינה ציבורית ומשפטית, אם כל אדם ייקח את החוק לידיים וירביץ לאדם אחר ויפגע בו, אנחנו צפויים לראות כאוס. יש סיבה שיש חוק במדינת ישראל. הדרך הנכונה הייתה להגיש תלונה במשטרה, להגיש בקשה לצו הרחקה, לקחת את האם למקלט לנשים מוכות. יש כל כך הרבה פתרונות שאנחנו יכולים היום לספק, שללכת ולפגוע בבן זוג,
זה לא היה הפתרון, כי בסופו של דבר מי שנפגעו זה שלושת הילדים, וממה שהבנתי גם יש סחבת בעניין הזה, אז לצערי הרב, מערכת המשפט היא מערכת די ענייה, מהבחינה הזו שיש עומס על הדיונים, ויש מעט מאוד שופטים שיכולים לדון בתיקים האלה, ולכן יש סחבת, אני מאוד הייתי שמחה לראות את זה נפטר, קשה לי לראות איך אפשר לפתור את זה בלי תקציב והכשרה נכונה של שופטים, אבל אנשים לא לוקחים את החוק לידיים. גלעד. מסכים באופן מלא. מדינת חוק, יש משטרה, היא זאת שאחראית על אכיפת החוק, לא אנחנו האזרחים, כי אם אנחנו נתחיל לעשות את זה, זה תוך שנייה יהיה אנרכיה, ומי ישורנו. כן, ואגב מתלוננים גם על העובדה שהם כבר שלוש שנים בסחבת. צריך לפתור את זה, חייבים לפתור את זה, אבל לא לקחת את זה לידיים. הם לא היחידים, יש כל כך הרבה תיקים, שגם לא מגיעים לתקשורת, שנמצאים בסחבת מטורפת, שפוגעים בחיים של אנשים, שמעכבים להם יכולת להתקבל למקומות עבודה, או אפילו להתגייס לצבא, ש... מורן, תגידי ביבי. ביבי לא צריך להתגייס לצבא, הוא כבר סיים את זה. לא, סחבת. אבל סחבת, לא. ותבינו, אם לראש הממשלה מסוגלים לעשות כזאת סחבת, אז תארו לעצמכם מה לשלושת הילדים האלה יכולים לעשות. כן, אוקיי. וכמה שלהם יסחב, ברור, זה נורא והיום. אז הכנו לכם גם איזה משהו קליל לסיום, בואו נראה. גם אם אני לבד, אני הולך עם האמת שלי. אתה לא לבד, אני סמוך ובטוח שאתה יודע מה שאתה עושה. אתה מניח אותנו בביטחה, אתה מנווט אותנו לחוף מבטחים. אם זה בתקשורת, אם זה בשלום עם סודן, אם זה בשלום עם מרוקו, אם זה בשלום עם דובאי, אם זה בביטחון לעם שלנו, אם זה בכלכלה שהבאת אותנו להישגים, מעצמת סייבר, מעצמת... אין כמונו בעולם, עם כזה קטן, וכולם מתייעצים רק איתך. טוב, תשמעו, ראש הממשלה נתניהו מעלה הילוך בקמפיין, חורש היום את הארץ לאורכה ולרוחבה, מבקר בדרום, בנגב, מעלה לאורך כל היום לייב פייסבוקים, מעלה אנשים שעוקבים אחר בפייסבוק, כאלה אנרגיות לא ראיתי. נתניהו אין לו את השטח, נתניהו מאוד מאוד אוהב את השטח בבחירות, אוהב לפגוש את האנשים, והיום זה פחות קיים. אז הוא משתמש ברשתות החברתיות כתחליף, האמת היא עושה את זה לא רע, אני חייב להגיד לסקוטו. לא רע? עושה... הוא עושה את זה טוב, יאללה, הלכתי איתך, עושה לא, את זה טוב. לא, זו ליגה אחרת עושה לגמרי. עושה את זה טוב. אבל בסופו של דבר הבחירות הן לא בפייסבוק, הבחירות הן בקלפי, שם אני מקווה שהתוצאה תהיה פחות טובה. תשמע, גילת, הוא היה... אני עוד עדיין בערוץ טיקטוק, כן, טיקטוק שלו, כן. שהוא מעולה דרך אגב, יש לו דיגיטל מצוין, יש לו קמפיינרים ליגה אחת. הלוואי והיה מנהל את המדינה כמו שהוא מנהל את חשבון הפייסבוק. אגב, לא רק זה, הוא היה היום שעות בפייסבוק לייב, מהאוטו, מהמעל הבדואי, מחוץ למעל הבדואי. אז למה, דרך אגב, למה יש לו בעיה עם משפט תוך כדי להיות ראש ממשלה? אין לו, תשים לב, הוא מנהל את זה במקביל. לעשות קמפיין כזה גדול בפייסבוק כל כך הרבה בטיק טוק, אז שיהיה גם במשפט. אתה יודע מה הבעיה בעניין הזה שהיחידים שמתלוננים על המשפט של ביבי זה השמאל. הוא מנהל את המשפט, הוא מגיע לאולם, הוא נוכח כשצריך ולא נוכח כשלא צריך, הוא מנהל את המדינה, הוא מגיע להישגים, ואם לומר את האמת, הוא גם עושה את הדיגיטל כמעט בעצמו. היחידים שעוד איפשהו מתחרים זה סמוטריץ' שנותן פייט מאוד יפה בדיגיטל, אבל... דרך אגב, הוא גם הגיע ל-7% תמותה עודפת השנה, אבל בסדר. וגם צריך להגיד, לאמר לזכותו, תחשבו כמה מערכות בחירות הוא עבר בשנתיים האחרונות, ועדיין הוא שומר על אנרגיות גבוהות, עדיין כל פעם מצליח להמציא את עצמו מחדש. אין ספק. שירי מדן בן זקן, נעלות אנשים, אני עוד לא ראיתי מישהו מעלה עוקבים לפייסבוק לייב, נותן להם לשאול שאלות, תוך כדי נסיעה בדרך לנגב. כי אין להם את היכולת להתמודד עם האלתורים שצריך בלייב. נתניהו, אין ספק, הוא הקמפיינר הכי טוב בפוליטיקה הישראלית. אני חושב שהוא אחד המנהיגים הפחות טובים שיש כרגע בנמצא בעולם, ואני מקווה שבישראל ימצא מנהיג טוב ממנו. רק בשבוע שעבר הגיעו לך... אני מבטיח לכם שבקמפיין הבא שאני מנהל, אני לוקח אותו כיועץ דיגיטל. מורן, עזבי בשנה האחרונה, בשבוע האחרון. בשבוע שעבר הגיעו לכאן קאנצלר אוסטריה, ראש ממשלת דנמרק, ללמוד מישראל על המאבק של ישראל בחיסונים. המאבק של... בסדר, אבל המאבק של ישראל בקורונה... המאבק של ישראל בקורונה, הבאת החיסונים. המאבק של מבצע החיסונים של נתניהו, בפני זה שהוא הצליח להביא לכאן את החיסונים, כי מי שתפעלו את זה זה קופת החולים, אני כן חושב שההתנהלות שהייתה סביב הקורונה, העובדה שאנחנו הגענו לאחוזי תמותה גבוהים יותר מאשר רוב מדינות העולם, היא לא טובה. העובדה שלרוב מדינות העולם הפעילו את מערכת החינוך, וכאן מערכת החינוך, אני הורה
לילד בכיתה ט' שהיה השנה ב-16 ימים בבית הספר. מחר סוף כל סוף הוא חוזר לבית הספר. כן, כי זו הדרמה האמיתית. לא, זאת כן הדרמה. הילדים האלה שבכל העולם הלכו לבתי ספר וכאן לא הלכו לבית ספר. זאת כן דרמה, מורן. המשפט האחרון שיש לי לומר, שדווקא המשפט האחרון של גלעד מגלם את השמאל בהווייתו. השמאל שיש לילדים בכיתה ט'. אי אפשר לרצות אותם. גם כשהם נותנים מחמאה זה חייב לבוא עם סתירה, אחרת הם לא ירגישו שהם מאזנים, וחס וחלילה תומכים בביבי או בליכוד. רגע, אז תני מחמאה לשמאל, מורן. אז תני לנו מחמאה. כל מה שיש לי לומר זה, ניפגש בקלפי. אז זה אחלה מחמאה, עם קצת סתירה אבל. יאללה, ובנימה אופטימית זו אנחנו... בנימה אופטימית זו אנחנו נצא לפרסומות. אני רוצה להודות לשניכם, הייתם מצוינים. גלעד איימן, עורכת הדין מורן סמון, תודה רבה. לכו לשתות קפה שם בחוץ. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, מחר נציין את יום האישה הבינלאומי, הוא ביהוד מונסון. אוכלות החליטו להקים סיירת נשים עירונית לטיפול באלימות כלפי נשים. שלום ליעלה מקליס, ראש העיר, יהוד מונסון, שלום. ערב טוב. מה זה אומר סיירת נשים עירונית? מדובר ביוזמה עירונית ייחודית ומיוחדת במינה של רשות מקומית, שבעצם נולדה בהשראתה של עדי גוזי, שכנתה של שירה איסקוב, שהייתה זאת שהצילה את חייה. מעדי הבנו שערנות של נשים מהסוג הזה היא קריטית, והיא גם מצילה נפשות. ואנחנו יכולים לקדם אותה ברמה עירונית, ואפשר גם להתחיל אותה עוד הרבה לפני. אז למה דווקא סיירת רק של נשים? למה לא לערב גם גברים בסיירת הזו? אז אולי בשלב הבא, אבל הבנו שהרבה נשים פוחדות לפנות לגורמים הרשמיים, וכן תדברנה עם נשים אחרות, עם חברות, וכאלו שהן מרגישות שהן יכולות לדבר איתן בחופשיות. וגם אנחנו מכשירים את הנשים האלו בעצם בעבודה קהילתית, באלימות במשפחה, וביטחון קהילתי רגיש מגדר, כדי שהן תהיינה באמת כתובת בשביל אנשים שנמצאות במצוקה הרבה לפני שאנחנו מגיעים לסוגיה כזאת של רצח. או חלילה פגיעה גופנית. כלומר, אתן מלמדות אותן ממש לזהות את הסימנים כדי לדעת לזהות אותן בקשרים הרעילים של חברות שלהן, לצורך העניין. והן תהיינה נוכחות, והן גם יוכלו להיות שם בשטח. אנחנו בשיתוף פעולה גם עם המשטרה ועם כל גורמי האכיפה, כדי ללמוד מהניסיון של אנשים שנפגעו, כדי להיות שם לפני שקורה אירוע כמו ששירה חוותה, ולפני שעדי עזרה עלה, אלא ממש הרבה יותר מוקדם. כן, וכמה זה חשוב. ישר כוח על היוזמה הזו, יעלה מקליס, ראש העיר יהוד מונסון. תודה רבה. תודה. תודה רבה, והרבה בריאות, ויום אישה מוצלח ומשמעותי לכולנו. אמן, אמן. בריטניה כוססת ציפורניים עם דריכות סי בארמון המלוכה הבריטי לקראת הרעיון של מייגן מרקל והנסיך הרי. ערב טוב לדודי טל, איתנו על קו הטלפון. אהלן, ערב טוב. טוב, מה מצפה לנו הערב? נראה לי שיש שם כותרות ענק שהולכות להרעיד את כל הממלכה. האמת שאני חושב שבסופו של דבר, תילת, מכל הבלון הגדול הזה אנחנו נראה כותרות קטנות יותר. אני לא בטוח שיש לזוג הזה כל כך הרבה אומץ ללכת ולהוציא את כל הרפש המשפחתי, אבל אני מניח שבעוד כמה שעות כולנו נהיה יותר חכמים ונדע בדיוק מה נאמר שם. בינתיים ממעט הדברים שיצאו דווקא כן נשמע שהרי משווה את מייגן מרקל לאמו המנוחה, לנסיכה דיאנה, למה שהיא עברה בעיני הממלכה. אני מניח ששנינו למודי תקשורת וטלוויזיה, והפרומואים בעיקר מראים, את יודעת, משפטים פה ומשפטים משם. שמי, בסופו של דבר אין ספק שהוא בטח דיבר על דיאנה ועל ההשוואה המתבקשת, אבל השאלה היא פה באמת אם הרפש שמדברים עליו בשנים האחרונות באמת יצא החוצה, כל ההסתכסכויות בתוך בית המלוכה, כל התככים והמזימות שנרקמות שם או לא נרקמות שם, זה באמת מה שמשנה ומה שמעניין בסופו של יום. כן, ובעיקר חשוב, האם היא תוציא, האם מרקל תוציא שם כל מיני ריבים פנימיים שלה היו עם גיסתה. זה מה שמעניין בסופו של יום, ואני מניח שיגעו בזה, אני מניח שידברו על זה, אבל שוב, אני שוב מאמין שבסופו של דבר מהכותרות המפוצצות האלה, הבלון יתפוצץ והוא יהיה הרבה הרבה פחות נורא ממה שכולנו חושבים וככה משערים.
מה באמת אנחנו יודעים, מה באמת אנחנו יודעים, דודי, על החיים החדשים של הזוג? תשמעי, הם רצו לחיות את החיים שלהם די בשקט. אני מזכיר לך שבזמנו גם המלכה דיברה על זה שיפסיקו להם את הקצבה השנתית שלהם מטעם הארמון וכאלה דברים. וזה קרה? זה לא קרה עדיין, אבל יש שם המון המון דברים שכן קוראים על הפרק, ואני, למרות שהדוברות שלהם הוציא הודעה שהם לא קיבלו שום כסף עבור הרעיון הזה, קצת קשה לי להאמין לזה. זאת אומרת, לשבת מול מראיינת בלב הפריים טיים, לבוא ולשטוח את הסיפורים האלה, בלי איזושהי תמורה כלכלית ששווה להם, קצת קשה לי להאמין שזה נעשה. מה גם שהיום כבר פורסם שרשתות הטלוויזיה קנו את הזיכיון לשידור של זה ב$7 מיליון, והדקות פרסום של זה הולכות לעלות משהו כמו $325,000 לדקת פרסום. אז תראה, יש כל כך הרבה מרוויחים מתוך ההוגה הזאת, שקשה לי להאמין שארי ומייגן לא קיבלו על זה שום דבר. השאלה אם יש, אם זה לא קצת לא מלכותי לקחת כסף על רעיון כזה. זה בטוח לא מלכותי. זה בטוח, זה לא השאלה, אם זה בטוח לא מלכותי. אני לא יודע אם צריך לראות את הסדרה הכתר, או בכלל, לגמרי הרעיונות של דיינה בעבר. דובר על זה כל הזמן, לדעת, יש צוות שלם שסובב את האנשים, את בית המלוכה בעצם, קובע להם את כל מה שהם צריכים לעשות, את סדר היום שלהם, את אופי הנשימה שלהם מול הקהל בסופו של דבר. יש מי שיגיד, אגב, דודי, יש מי שיגיד שדי היה אפשר לחזות את זה מראש, כי הרי תמיד היה קצת הילד הרע של הממלכה. כן, ועדיין הוא נכנע לתכתיבים של בית המלוכה בסופו של דבר. תדעת, גם כשראינו, כשהוא הצטלם ברום, או היו איזושהי תמונות סנסציוניות שלו עם כל מה שקשור לנאציזם בזמנו, אז גם כשהיו כל מיני דברים שהם ככה חרגו מבית המלוכה, בסופו של דבר זה נסלח, כי הוא עדיין לא היה הטוען לכתר הרי. זה היה הסיפור פה. עכשיו, תדעת, בסופו של דבר הוא התחתן, מצא את בחירת ליבו, הלך למקומות אחרים לגמרי, אני בטוח שאף אחד בבית המלוכה לא חושב שזה מה שיקרה בסופו של דבר. כשבינתיים הם מצאו איזשהו מפלט שם בקנדה, אתה חושב שמייגן מרקל תחזור להוליווד, תחזור לשחק? אני משוכנע שבסופו של דבר זה מה שיקרה, בברכתו המדופלמת של בעלה שמאוד אוהב אותה והולך אחלה בכל מקום. כן. אז קצת קשה לי להאמין שזה יהיה אחרת. תראי, בסופו של דבר גם צריכים לעבוד, את יודעת, הכסף לא גדל על העצים, ואני מניח שאחרי הרעיון הזה ההודעה של בית המנוחה תהיה מחר שהם מפסיקים להם את הקצבה, והם לא מצב אז ולא נראה שיש להם כל כך הרבה מה לעשות חוץ מעובדת להיות השחקנית, ואני לא כל כך יודע מה הוא למד ומה הוא עשה, אבל הוא יצטרך לחזור להיות מן השורה. כן, וכולנו עוקבים בשקיקה אחרי מה שקורה שם, כי זה כמו איזה סיפור מאגדות כזה, נכון? כל העולם נושא עיניו. סיפור מאגדות היה לנו כי כבר אין לנו נסיכים ומלכות, ואתה יודע. כן, אבל אני יודעת, סיפור מאגדות היה כשדיינה הכירה את שרס, ואז התחתנה איתו וזה וזה, זה באמת היה סיפור מאגדות, יודעת, הנערה הכפרית שמכירה בין הצולה וכאלה. זה לא כל כך נכון עכשיו, השנים השתנו מטבע הדברים, היחסים למונוכיה השתנו לגמרי. אוקיי. אי אפשר להשמות את זה, זה לא אותו הדבר. טוב, נשארנו רק להמתין בקסיסת ציפורניים לרעיון עם אופרה. לראות שעתיים של רעיון מול אופרה ווינסוויק ולדעת מה הם אמרו שם. כן, דודי טל. אגב, זה ישודר מחר בישראל. ישודר מחר בישראל, דודי טל, תודה. כן, אבל כבר היום בערב זה בטח ירוץ בכל הרשתות טלוויזיה וביוטיובים וכאלה, בטח יהיו כל מיני ספיחים כאלה ברשת שאנשים כבר יצלמו. מחכים בקוצר רוח. דודי טל, תודה רבה לך, תודה. תודה רבה, ביי ביי. ותודה רבה לכם שצפיתם, אנחנו נהיה כאן גם מחר ב6 בערב.